אני אימא ל5 ילדים, עם ילד מרותק לכיסא גלגלים. קיבלתי דירה מחלמיש אחרי מאבקים מאוד מאוד קשים. אחרי שקיבלתי את הדירה שהייתי אמורה לשלם 450 שקל לחודש, חזרתי לקשר עם אבא של 2 ילדים הקטנים שלי. ואז חלמיש החליטו באותו רגע שמעלים לי את השכירות ל-3,850. מה שהם רוצים, סכום כזה, זה סכום של דיור בשוק הפתוח, ואם לא הצלחתי להסתיר בשוק הפתוח ואני זכאית לדיור ציבורי, אין לי איך לשלם. אם הם יפנו אותי, אני ועוד 5 ילדים, צריכה לצאת לרחובות, לגור ברחוב, אין לי לאיפה ללכת. הם לא התחשבו ברקע של הגבר שהוא מכור 15 שנה, שהוא היה נרקומן וישב רוב החיים שלו בבתי סוהר, ובילדות הוא ישב במוסדות ופנימיות, והיום אני מאבדת את הזכאות בגלל שאני בעצם מנהלת מערכת יחסים עם גבר. אם אני אגיד לו, תעזוב את הבית, תצא, אל תראה את הילדים שלך, הבן אדם הזה מהר מאוד חוזר לפשע, לבתי סוהר ולסמים. זה מה שהם כופים עלינו. להיות שם, במקום ההוא, לא להתנקות, להישאר גבורים. גרתי בבית של חלמיש, ולא ידעתי אחרי 7 שנים שאני גרתי בבית הזה, אחרי שנפטרה את חמתי, וידעתי שיש לי צו בינוי. צו בינוי שאני אהיה, אני וילדים שלי ברחוב. יצאו אותי מהבית כי אני לא זכאית לבית, ואני ממש זכאית לבית. נלחמתי והצלחתי בבית משפט, בכל ההוכחות שלי שאני התחתנתי בבית הזה, ואיך אני זכאית לבית הזה. הכירו שאני דיירת ממשיכה, בסדר, תשארי בבית, אבל את צריכה לשלם 130,000 שקל. אני הייתי משלמת תמיד, על שם חמתי 144 שקל, אז אם הפסיקו לשלוח לי על 144 שקל, התחילו לשלוח לי 3,000 שקל. ואיך את תשלמי לבית סוציאלי 3,000 שקל? פרטי היום בקושי משלמת בית ב3,000 שקל. עד עכשיו אני לא יודעת על מה הם מחייבים אותי 130,000 שקל. אז למה? אז אני שאלתי. למה? ועל מה אתם רוצים? כמה אני צריכה לשלם? אני רוצה לבוא איתכם להסדר. אני רוצה לשלם. שמי יסמין, אני גרה ברמלה, אותי פינו בחודש פברואר האחרון. יש לי 2 ילדים קטנים, ילד בן 4 וילדה בת 1 ו9 חודשים, וזרקו אותי לרחוב, בלי הצעת דיור חלופי, בלי כלום. פשוט לקחו אותי ואת 2 הילדים הקטנים שלי וזרקו אותנו לרחוב. כשהוא יגדל, מה אני אוכל להסביר לו בדיוק? שהעיפו אותנו מהבית, שאתה חסר בית? פניתי לעמידר. כאילו ממש זעקתי אצלהם לעזרה, אמרתי להם, הילדים שלי זרוקים ברחוב, תעזרו לי. הם פשוט טרקו לי דלת בפנים. אין לנו מה לעשות איתך, מה את רוצה מאיתנו? לכי לבית משפט המחוזי. בהתחלה חשבתי שזו רק אני, שזה רק הבית שלי, רק המשפחה שלי. אבל התחלתי לראות שבאמת יש המון אנשים שהם באותו המצב שלי ויותר גרוע אפילו. אנחנו פשוט רוצים פתרון. פתרון חייב, כאילו זה לא פתרון לזרוק אנשים לרחוב. אנחנו 56 אנשים. רשות העמידר בכבודה ובעצמה מבקשת מאיתנו לפנות את הבתים. פשוט מאוד אין לנו לאן ללכת, חד וחלק. אין לאן ללכת. מתברר שבשטח שלנו, איזה יזם שהגיע לפה לעמידר וביקש מהם שהוא יקנה את השטח לצורך בנייה. זה נקרא, מה שנקרא פינוי-בינוי. זה גם אנשים שנמצאים פה, מגיע להם גם לחיות. לפני כ-12 שנה קיבלתי דירה בדימונה. עקב המצב הבריאותי שלי, חזרתי עם דוח סוציאלי לפה ועם דוח רפואי חריף. חזרתי לתל אביב, אמרו לי, תהיי תושבת תל אביב 3 שנים ואנחנו נבטיח לך את הדירה, כאילו לתת לך דירה פה. כיום, אני 12 שנה משחזרתי, עד עצם היום הזה אני מקבלת סיוע, לא קיבלתי שום דירה. הבטיחו לי לא דירה גדולה, דירת חדר, חדר וחצי, עד עצם היום הזה לא קיבלתי שום מענה ושום דירה. 12 שנה, מי שחזרתי מדימונה.
אני רוצה שיחזירו לי את הזכות שלי, כמו שנתנתי, ככה ייתנו לי. אני נתנתי, תיתנו לי מה שמגיע לי. היום אוקיי, אני לבד, תנו לי דירת חדר, לא רוצה יותר מזה. אני זכאית 13 שנה בחלמיש, ואני מחכה לדירה עד היום. ואני תור שלי 8. אני לא יודעת במדינה הזאת איך נותנים לדירה בן אדם, אם הוא זכאי, איך לא נותנים לו עד עכשיו דירה. אנשים יהיו זכאים, מתי מקבלים דירות? מתי יש להם דירות? אם אין להם עכשיו, מתי יהיה להם? זה אני לא מבינה. מתי? אני מחכה, מתי? עד יהיה שכר דירה 5,000, 10,000 שקל? הם אומרים אין דירות, אבל מלא דיור ציבורי, והם לא נותנים, הם מוכרים דיור ציבורי לאנשים, יש להם כסף, והם לא נותנים לאנשים, מי שמגיע לו כסף, אומרים אנחנו זכאים, ואני רואה זכאים לא מקבלים עד היום דירות. עמידר מוכרת את הבתים, אנשים בבית, בתוך הבית מוכרים את אנשים לאנשים מבחוץ לארץ יש להם כסף. אני מכירה דירות של חלמיש שהן סגורות, והם אומרים שאין, ופה בשכונה שלי, שאני מכירה, וכמה דירות שאני יכולה להצביע עליהן, ויש את זה, הם רכים. אז למה אין? למה הם לא נותנים? למה? הם אומרים לי, הם בהמתנה, יש אנשים שצריכים לקבל אותם. אז אם אנשים צריכים לקבל, למה לא קיבלו? למה אתם לא מכניסים עד היום אף אחד? המדינה הזו לוקחת את הדירות ומוכרת אותם, והיא לא מיישמת היא אמורה לבנות בזה בתים, היא לא מיישמת את זה, וזה לא צריך לבוא על חשבוננו, על חשבון הילדים שלנו. אני לא פעם אחת ניסיתי להתאבד. והבטחות, ובאו והורידו אותי מהגג, והבטיחו לי הבטחות שיתנו לי, ואחרי שירדתי, לא עזרו לי. אני 33 שנה גרה בדירה. מסמר לא שמו לי בתוך הבית, והבטיחו שאת תהיה בסדר העדיפויות. ברגע שיהיה תקציב, את בין אלה שמגיע להם נשפט. אני אומרת, כי אין קיבלתם תקציב, למה אתם לא מסדרים? מה אני צריכה לחיות ככה כל הזמן במצב הזה? העיקר 4 קירות. הם אומרים לי, תהי זכאית עם 3 ילדים. לאן אני אביא את 3 ילדים האלה? אני עם ילדה אחת לא מסתדרת. עם 3 ילדים, ומי מבטיח לי גם שאני אקבל אחרי 3 ילדים? כי אני רואה פה סיפורים עם 5 ו7 ו6 ילדים אצלנו במעל, שהם ממתינים גם שנים. וגם אם אני אביא 3 ילדים וגם אני אעמוד בקריטריונים, מי מבטיח לי שאני אקבל דירה, ולמה להביא אותם? עיקר להביא ילדים, זה הכי קל בעולם. שאלה איך נגדל את הילדים האלה? כל כמה חודשים אני צריכה לחזור לאמא שלי חודש-חודשיים, שאנחנו ב-40 מטר, בדירה של אמא שלי, שגם אחותי חד-הורית עם ילד, שהיא גם חיה אצל אמא שלי. בילד הראשון שלי ביקשתי דיור מוגן, הגנה לדיור. לא הרשו לי כי אמרו לי שאתם חד-הורית עם ילד אחד, אין אפשרות לבית. הבאתי עוד ילד, אמרו את צריכה להביא עוד ילד, 3 ילדים, אז יהיה לך כאילו זכאות. טוב, הבאתי את השלישית, אני התחתנתי, אמרו לי שכאילו הפסיקו לי. לא הסתדרתי אני בבעלי, כל יום היה לי מכות והייתי, היה מסלק אותנו מהבית, כל הזמן היינו יושבים בגינות. 4 שנים אני פרודה ממנו, אז הגיע כל התהליך. אומר לי, ברגע שאת תתגרשי, יהיה לך זכאות. לפני 8 חודשים התגרשתי, והיינו כאילו חודש שעבר. היינו בחלמיש, הוא אומר לי, תפתחי תיק שוב פעם לזכאות. אין לי בית, זו, אני כבר בגן התקווה גרה. גם אם יפנו, אין לי לאן ללכת. לא לי ולא לילדים שלי. החלום שלי זה שיהיה לי בית, קודם כל, ושאני אשן בנחת. זה הכי חשוב. שיהיה לילדים פינה, שאני אוכל לישון בלי דאגה, בלי פחדים. אני יודעת שיש דלת, יש סורגים, שילדים שלי לא צריכים לפחד לישון, ואני צריך לישון טוב, זה מה שאני רוצה רק. אני רוצה בית, אני רוצה לחיות כמו אנשים מחיים. אני מחלמת על זה, יהיה לי בית פרטי, אני אשים תמונות של ילדים שלי.
לשים דברים שלי בבית אישית, אין לי שום דבר בבית. אני זרוקה עכשיו באוהל ואין לי כלום, אין לי כלום. אני מחכה, מתי, לא יודעת, אבל אני מחכה, אני לא הולכת לאף מקום. הבסיס של כל אדם להרגשת ביטחון לו ולילדים שלו זה שיש לו קורת גג. לא משנה ערבי, יהודי, נוצרי, סודני, פליט, הוא חייב קורת גג. אנחנו רוצים יד ביד, נהיה ביחד, מילה אחד ונצליח, מאמינה מאוד נצליח. בעזרת השם נצליח אם נהיה יד ביד. אני לא ידעתי שאני יכולה להילחם על משהו. היום אני יודעת שאני בכוח, אפשר להרים דברים, אפשר לשנות דברים. ואם יהיה לי דירה, ואם נשנה כמובן את החוקים בביטוח לאומי, בהבטחת הכנסה, אז יש מצב שנעצור את הגלגל. אפילו אם אני אצטרך להילחם עוד ועוד, אז אני אלחם, עד שאני אסתה בבית הזה. אני מבקשת מכולם שיבוא יד ביד ולא לוותר לאף אחד שיזרוק אותנו לרחוב, יהודים וערבים. את הקול שלי לא שמעו, כי אני לבד הייתי. אז אולי אם יהיה עוד אנשים ויזעקו, אז כן ישמעו.